טוב למי שבא. אוקיי. It's being recorded. בוקר טוב למי שנכנס. אני משערת שנכנס מתוך עניין. זה תמיד מעניין, הנושא הזה של קריאה. בפעם הקודמת דיברנו מה זאת קריאה ומה זה קריאה בשטף. שבעצם כדי להצליח בקריאה, חייב להיות שטף קריאה, כי כשאין שטף קריאה, אין הבנה. שאלה היא, איך אנחנו מקדמים שטף קריאה אצל תלמידים? במחקרים שנעשו לא רק בארץ, גם בארצות הברית ובכל מיני מדינות אחרות, ראו שיש את הנקודה הזו שבה מתחילים באמת להרגיש שיש בעיה, וזהו כיתה ג'. יש איזשהו שינוי במעבר בין כיתה ב' לכיתה ג'. גם על סמך צפיות בבתי ספר, אנחנו יודעים שבכיתה ג' מתחילים לרוץ אחרי אספקט של חומרים, כל מיני חומרים, ולא כל כך נותנים את הדעת לאלה שמדדים בצד מהנושא של הקריאה. הם רק לא מבינים שהריצה הזאת לא מביאה שום תוצאות, כי בעצם זה כמו להשאיר את המכשולים בדרך. ואנחנו כן צריכים לקחת בחשבון את העובדה שהרבה ילדים לא הגיעו עדיין לשטף קריאה, היות שהם עדיין נמצאים ביסודות הקריאה. היום אנחנו נדבר בעיקר על איך אנחנו מקדמים שטף קריאה, ובפעם הבאה אני אתמקד דווקא ביסודות הקריאה. אנחנו בדרך כלל אנחנו מדברים איך אנחנו צריכים לאתר את אותם ילדים שאיפה הם נמצאים, איפה הם תקועים או לאיזה שלב הגיעו. בדרך כלל איך אנחנו עושים את זה? המורות בכיתות, בזה כולן אלופות מהראשונה והאחרונה, עושים מיפוי, פוחנים את כל הילדים, ויש כל מיני כלי מיפוי, זה לא צריך לעניין אותנו כתומכי הוראה, כי זה בהחלט תפקידה של המורה בכיתה, לערוך מיפוי, זה גם דורשים ממנה בתחילת שנה או כל תקופה, לראות מה מצב הכיתה. אז זה כמו להבחן מחל, לעשות בדיקות בקופת חולים, והשאלה הגדולה היא אחר כך מה אנחנו עושים, מה אנחנו עושים עם זה. לאחר המיפוי יש איתור מטרות הלמידה, בהקשרים טקסטואליים כמובן, אנחנו מדברים על קריאה, ובזה כולם אלופים. עכשיו מתחיל העניין, מתחיל הביצוע. יש למידה בשלושה נתיבי התערבות, יש את ההיבט הקוגניטיבי והמטה-קוגניטיבי, יש את ההיבט הלשוני, ואיך, כמו שנגענו קודם בשיחה, ההיבט הרגשי. ההיבט הרגשי הוא היבט שאנחנו לא יכולים להתעלם ממנו, אנחנו חייבים לתת לילדים הרבה תחושות של הצלחה, ועם תחושות ההצלחה גוברת המוטיבציה ללמידה. בד בבד אנחנו צריכים לתת את הדעת לידע הלשוני של הילדים. אמנם הם רק בכיתה ג', מה גיל 8 בערך, אבל הם כבר יודעים מה זה פעולה, מה זה שם או שם עצם. הם לא חייבים לדעת בדיוק את המינוח, סליחה? הם לא חייבים לדעת את המינוח הלשוני, הדקדוקי, המדויק, אבל הם צריכים לדעת ללמוד, לכתוב, ללכת, הן פעולות. אוקיי? זו סתם דוגמה. וכמובן, אנחנו משתמשים גם במטה-קוגניציה, זאת אומרת, אנחנו קוראים טקסטים, מזהים כל מיני תופעות לשוניות ומדברים על זה. ברגע שמדברים על זה, אנחנו מסיבים את תשומת הלב של הילד, של הלומד, של הקורא, לקריאה עצמה,
במטרה להביא אותו אחר כך לזהות שגיאות ולתקן אותה. הרבה פעמים אנחנו שומעים את המשפט, וזה מאוד שגור, משגיאות לומדים. זה יופי, לומר משגיאות לומדים זה נהדר, השאלה מה עושים עם זה. ולכן השלב הבא זה תרגול, אימון והערכה תוך כדי למידה. כל הזמן לתרגל ולתרגל ולחזור ולשנן בכל מיני צורות, ופה בדיוק זה המקום שלנו. המקום שלנו המתנדבים, או הסבא והסבתא, לחזור ולעשות את זה בצורה כזאת שלא תעייף את הילד, לא תעיק עליו, לא תרחיק אותו מהקריאה, אלא להפך. אז פה זאת השאלה איך אנחנו מוצאים את הדרך, באילו פטנטים אנחנו ניגשים אליו כדי שבאמת הוא יהנה, ומצד אחד, מצד שני יפיק את כל התועלת, ויוכל אפילו להעריך בעצמו את הקריאה שלו. ברגע שאנחנו נותנים לילד להעריך את הקריאה שלו, ועוד מעט נראה איך עושים את זה, אפילו יש לי פה דוגמה היום, אז הוא ידע אחר כך לשים לב בטקסטים אחרים. ואז בעקבות הערכה חוזר חלילה, אנחנו שוב עושים מיפוי, שוב מאתרים, רואים מה למדנו, מה צריך חיזוק וכו' וכו', כל התהליך מתגלגל הלאה. עכשיו אנחנו מדברים על האיך. יש 10 פרקטיקות לקידום שטף קריאה. זה בעצם פה, אלה הטיפים, מה שנקרא. זה רשום פה לא בצורה היררכית ולא מה באחרי מה. חקירת מילים, קריאה חוזרת, חקירת משפט, הדגמה, התרמת תוכן, קריאה תיאטרלית, אוצר מילים, איות, בקרה עצמית. כל זה מילים מפוצצות אולי, אבל בתרגום הם דברים מאוד מאוד פשוטים שאנחנו עושים, אבל אנחנו בדרך כלל לא עושים מספיק, והעניין הוא לעשות אותם יותר בתשומת לב ולחזור ויותר. למשל, התרמת תוכן. התרמת תוכן, אם אני מסתכלת על טקסט, לפני שאני קוראת אותו, עובדת איתו עם הילד, עם הלומד, אני צריכה לאתר לעצמי, לברר לעצמי מה התוכן שלו, ואלו מילים, הן מילות מפתח. כלומר, אם אני, מה זה מילות מפתח? אם אני מוציאה אותה מתוך המשפט, המשפט מאבד את המשמעות שלו. אז אם אני מזהה כאלה 5-10 מילים כאלו שקשורות לנושא של אותו טקסט, אני רושמת את זה על פתק ומקרינה לילד את המילה, קוראים לזה אתרם. מבריקה לו את המילה. עכשיו אפשר לעשות את זה כמובן בזום, לא בעיה. אפשר לעשות את זה בטלפון, בוואטסאפ, לא בעיה. ואפשר לעשות את אותו דבר, בדיוק את אותו דבר, בשיחה פנים אל פנים. יש לי, אני יודעת שאני קוראת איתו היום את הטקסט הזה, אני מכינה לי סט של מילים, אני מבריקה לו, אני מראה לו את המילה, בהתחלה מדברים עליה, מה הפירוש שלה, מה זה מזכיר לי, מה זה לא מזכיר לי, קוראים את זה פעם, קוראים את זה פעם שנייה, קוראים את זה 5 פעמים, 6 פעמים, כמה שרוצים, ואז כשבאים לה לקרוא את הטקסט, הילד פוגש את המילה, והילד כבר לא מבזבז, במרכאות כפולות, אינו מבזבז זמן בפענוח המילה, אלא הוא כבר מכיר את המילה, הוא קורא אותה בקלות, ומכיוון שזאת מילת מפתח בקטע או במשפט, אז זה תורם להבנה שלו. קריאה חוזרת. קריאה חוזרת זה דבר מאוד מאוד חשוב. אני קוראת, אנחנו עובדים על טקסט, זה יכול להיות טקסט סיפורי, זה יכול להיות שיר, זה יכול להיות קטע מתוך פרק בתנך, לא משנה מה. זה לא מספיק שאנחנו יושבים, נותנים לילד לקרוא את הטקסט, הוא בקושי מתמודד איתו ואנחנו עוזבים אותו. לא. אנחנו חוזרים, אנחנו עושים על זה חזרות,
בכל מיני דרכים, ותכף אנחנו נראה באילו דרכים אפשר לעשות כדי שזה, לעשות את זה, כדי שזה יהיה מעניין וכיפי בלשון הילדים, והם ישתפו איתנו פעולה. אני אעזוב את זה ואנחנו נתקדם הלאה. מתי אנחנו מתערבים, בקריאה, לפני הקריאה, זו ההתרמה, כמו שדיברנו, במהלך הקריאה, זו הקריאה החוזרת, שהיא יכולה להיעשות בכמה דרכים. תנדו זה שניים, אני קורא משפט, אתה קורא משפט. עכשיו, בזה, זה אחרי הקריאה הראשונית. ברגע שאנחנו עושים את זה, אנחנו בעצם מרוויחים פה שני דברים. א', תשומת לב לסימני פיסוק, וסימני פיסוק הם חלק בלתי נפרד מהבנת הנקרא, כי כדי שזה לא יהיה כמו שכתוב בספר ישעיהו, שהוא לועג לפסלים, אז הוא אומר, והוא אומר להם, עיניים להם ולא יראו, אוזניים להם ולא ישמעו, אז אם לא שמים לב לסימני הפיסוק התנכיים, אז אפשר לקרוא עיניים להם ולא יראו אוזניים. זה סתם בדיחה תנכית. קריאת הד, אני קוראת משפט, אתה חוזר אחריי. אני קוראת משפט, אתה חוזר אחריי, ולהפך. קריאה תיאטרלית, אם יש איזשהו טקסט שיש בו דו שיח או רב שיח, אפשר לקרוא בתפקידים. אני אהיה כיפה אדומה, ואתה תהיה מספר, והילד השלישי יהיה הסבתא. הילדים מאוד אוהבים את זה. מאוד מאוד אוהבים את זה. הרחקה זה כשאני לוקחת מילה, ואני מוציאה, אני מדברת על המשמעות שלה, אבל אני מרחיבה לילדים את המשמעות מעבר לטקסט. שלא קשור לטקסט, אנחנו נפגש מזה עוד פעם. ועניין של חשיבה בקול, אפשר לחשוב בקול, אפשר להגיד, אוקיי, זה מזכיר לי את זה, והוא מזכיר לי את זה, תוך כדי קריאה. לאחר הקריאה, הרחקה, חקירת מילים, איות, קריאה תיאטרלית, בקרה עצמית, וחקירת משפט. אחרי שסיימנו את הקריאה וקראנו כמה פעמים, עכשיו אנחנו הולכים לדבר על המילים עצמם, על התופעות הלשוניות בתוך הטקסט. ואני עושה את זה לא בצורה מייגעת, לא עושה את כל מה שכתוב פה בבת אחת, אלא בוחרת לעצמי. אם אני, תוך כדי קריאה, אני, קריאת התפקידים למשל, כשהילד קרא, אני מזהה שילד התקשה בפענוח מילים מסוימות, היו שם מילים קשות, היו שם מילים ארוכות, אז אני נוגעת בזה, אז אני לוקחת את המילה, ואנחנו מתחילים לפרק אותה. המילה מורכבת משלוש, ארבע עברות, ואז אנחנו אומרים את העברות, ואז אוקיי, אז תגיד אותה מהר, הוא אומר אותה מהר, חמש, שש, שבע פעמים, אני יכולה לעשות איתו אפילו תחרות עם סטופר, ואז הוא השתלט על הקושי שלו. מילה, אני יכולה לדבר על הרחבת תוצר המילים, להשתמש בסינונימים, במילים נרדפות, וכל זה כדי להשאיר את תוצר המילים של הילד, ולהביא אותו להבנה יותר גדולה. אני יכולה להתקל במילה שהיא למשל שם פעולה, ולא פועל בעצמו. למשל, לכתוב. מה זה לכתוב? לכתוב זה שם פעולה. לחשוב זה שם פעולה. זה לא הוא חושב, או היא חשבה, או אנחנו חושבים. ואני מדברת איתם כן על הדברים האלה,
כדי להרחיב, כדי להביא אותם לתשומת לב, להביא אותם לשים לב למילים, לשים לב למשמעויות, כי בפעם, בטקסט הבא שהם יקראו, כשהם ייפגשו בזה, אז הם כבר יתמודדו איתו יותר בקלות. הלאה. קידום פרוזודיה. פרוזודיה זה כל מה שקשור לצליליות. מאוד מאוד חשוב שאנחנו נרגיל את הילדים לנגן את הקריאה. מה זאת אומרת? אם אני רואה שבסוף סוף המשפט יש סימן שאלה, והמשפט מתחיל במילת שאלה, אז ברור לי שיש פה שאלה, אני צריכה שזה יהיה ברור גם לילד. ואני צריכה לעבוד איתו על כך שהוא יקרא את השאלה בטון של שאלה, שהיא תתנגן כמו שאלה. איך אני משיגה את זה? קודם כל, על ידי הדגמה, על ידי מודלינג. אני, במיוחד זה מדובר על טקסטים ספרותיים, במיוחד מדובר על טקסטים תנכיים, והרבה מאוד, וגם בסיפורים, סתם סיפורים, ברגע שאני קוראת בפניהם את הקריאה הראשונית, והוא מבקשת מהם לעקוב אחריי עם האצבע, עם סרגל, איך שהם רוצים, או עם אם אני מדברת על מחשב, אז שיעקבו אחריי עם החץ, כן? ושישימו לב, איך אני קראתי את השאלה, איך אני, אם יש סימן קריאה, באיזה טון אני קראתי את המילים, או את קבוצת המילים, או את המשפט אפילו, כי אם זה קריאה, אם זה איזושהי הוראה, אם זה איזשהו ציווי, עצור, אז זה לא כמו מילה רגילה שקראתי תוך כדי, אלא יש לה אינטונציה אחרת, מוזיקה אחרת. ברור שקשור לזה גם הקריאה התיאטרלית, אם אנחנו נותנים, יש לנו שניים, שלושה ילדים, או אפילו ילד אחד מולנו, אנחנו נותנים תפקידים, אז אנחנו קוראים כמו ששחקנים מתכוננים להצגה. זאת קריאה תיאטרלית, וזה נשמע אחרת מסתם קריאה, זה גם יותר מעניין לילדים, זה גם יותר מוביל אותם ליותר הבנה. חקירת המשפט זה גם כן קשור לזה, כי ברגע אחרי שסיימתי את הקריאה, אני יכולה לקחת משפטים ולדבר עליהם, זה היה משפט שאלה, זה היה משפט קריאה, פשוט להסב את צור, או משפט שמסתיים בנקודה, אנחנו קוראים לו מבחינה דקדוקית תחבירית, משפט חיווי. אני לא צריכה שילד בכיתה ג' ידע מה זה משפט חיווי, אבל הוא צריך לדעת שמשפט שיש בסוף הנקודה נקרא אחרת מאשר משפט עם סימן שאלה או סימן קריאה, או לשים לב לנקודותיים, אוקיי? אז האינטונציה, המוזיקה שונה. אוקיי. קריאה חוזרת. קריאה חוזרת אפשר לעשות, כאמור, בכל מיני דרכים. קריאה בשניים, בתנדו. אני משפט, אתה משפט, אני משפט, אתה משפט. או אם יש שלושה, אז הסבל של שלושה, זה לא יהיה תנדו, זה יהיה תנטרי. סתם המצאה שלי. קריאה משלבת פעילות. אפשר לקרוא קטע ולהמחיז אותו. אפשר לקרוא קטע ומתוכו למצוא מילה, למצוא כמה מילים, ואני אומרת את המילה, אתה אומר את ההפך. או אם הקטע כתוב בזכר, אז עכשיו אתה תקרא, אתה תהיה במקום זכר, אתה תהיה במקום דני, אתה תהיה חנה, אוקיי? אז זה מאלץ את הילד לחשוב ולפעול. קריאה תיאטרלית, דיברנו מה זה, גיוון הסביבה והאווירה. ברור שאם אני סבתא ואני יושבת עם נכדה שלי,
זה קל לי יותר, אני יכולה אפילו להביא עזרים, כל מיני עזרים שמתאימים לי לאותו טקסט שאני הולכת לקרוא, לאותו סיפור שאני הולכת לקרוא לילד. זה תלוי, זה הכל זה תלוי הכנה. בבתי הספר, בתוך הכיתות, יש גיוון סביבה ואווירה. כי המורות מאוד מאוד דואגות, בדרך כלל, להעשיר את הסביבה הלימודית. אז יש שם מילים ויש כל מיני מיצגים דקדוקיים, לשוניים, ותמונות, וכרטיסיות, ועצמים. בכיתות הנמוכות יש עושר של הדברים האלה. אנחנו, כשאנחנו יושבים עם הילד בסביבה אחרת, אז חשוב לנו, אם אנחנו יודעים מראש, מה אנחנו מתכוונים לעשות, איזה טקסט עומד לפנינו, אם הכנו, שהמורה נתנה לנו מראש, אז אנחנו יכולים להביא כמה עצמים, פתאום אם יש טקסט על כלבים, אז להביא כמה תמונות, או איזשהו כלב בובה כזה, או תצלמו את הכלב שלכם או של השכן, ותביאו את התמונה, הילדים מתים על זה, אפילו שהם גדולים יותר, הם ממש ממש אוהבים את זה. אני משתבשת בזה המון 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 בקרב ילדי המשפחה אצלנו, ואני יודעת שזה עובד, ילדים מאוד מאוד אוהבים בעלי חיים, או כל דבר אחר, אפשר להביא איזשהו חפץ עם מדובר, זה הכל תלוי תוכן. הקראה בפני מישהו, חשוב מאוד שאם יש קבוצה, לתת לילד הזדמנות, למשל להתחלק בזוגות, אחד קורא לשני. מורות יכולות לתת לילדים משימה כזאת הביתה. ואני יודעת שהן עושות דברים, יש כאלו שעושות דברים כאלה. מורות, תתקשרו ל-X אנשים, תקראו להם קטע מסוים, והן אומרות איזה קטע, ותחכו למחמאות, שיתנו לכם מחמאות. ילדים אוהבים את זה, ילדים משתגעים על זה. בתוך סיטואציה משפחתית, ישבתי עם הנכדה, עם הנכד, ואתה הגעת איתם לאיזושהי קריאה יפה של איזשהו שיר, או איזשהו משל, או לא משנה, איזשהו קטע אחר, ואתה כבר, וכבר מספיק, הילד מספיק בטוח בעצמו, יופי חמודי, לך לאמא, או לך לסבתא, אם הייתה סבא, או אם זאת הייתה סבתא, אז לך לסבא, תקרא לו את הסיפור הזה. הם אוהבים את זה, הם משתגעים על זה. אפילו יש בהם רק בכיתה ג', ותחשבו ותזכרו כל הזמן שבאמת יש להם את הקטע הזה של הפער עם הקורונה, שהם בעצם מבחינת ניסיון הקריאה שלהם נמצאים עדיין בכיתה ב', למרות שהם גדלו בשנה. אני לא אוריד את זה שם, יופי. דיוק בקריאה הוא חשוב מאוד. ילדים נוהגים לקרוא חלק מהמילה ולקפוץ. אז כשהם מנחשים טוב והלך להם יופי. אבל אם הם עשו את זה באיזושהי מילת מפתח, זה משנה להם את כל המובן של המשפט, וגורם לכך שהם לא הבינו את כל הקטע, זאת בעיה. אז אנחנו צריכים לשים לב שילדים מדייקים בקריאה, ולהביא למודעות שלהם את העניין הזה שזה חשוב. צריך לעשות את זה בכל מיני דרכים. קודם כל, חשוב מאוד לא להגיד לו, שגית, לא נכון. זה מוריד להם לגמרי את כל המוטיבציה. אם אנחנו בלי שום קשר, לוקחים מילה מורכבת, למשל בגדיו, מופיע באיזשהו משפט המילה בגדיו. המילה בגדיו היא בעצם
צירוף של שני מילים, זה הבגדים שלו. אז הילד צריך לדעת שיש פה בגדים ויש שלו. אנחנו מקלפים את המילה, מקלפים את המילה לשני המרכיבים שלה, ומראים לילד, זה בגדים שלו. עכשיו תגיד לי, הנעליים שלו, אז הוא יגיד נעליו. עכשיו תגיד לי, המכוניות שלו, אז הוא יגיד מכוניותיו. וכן הלאה וכן הלאה. יש בשפה, לא רק בעברית, הרבה מאוד מילים שבעצם הן מורכבות מכמה חלקים, וככל שאני מדברת על זה יותר עם הילדים, ומזכירה להם ועושה איתם כל מיני תרגילים, משתפת אותם בזה, יש סיכוי שהם ישימו לב בפעמים הבאות. זה לא אומר שמפגש אחד כזה, זה פותר את כל העניין, לא. צריך כל הזמן לעשות את ה-more of the same בעוד דרך, בעוד דרך ובעוד דרך. פעם אפשר להכין לוח של לוח משחק ועם קלפים, ולהגיד, ומצטרכו לעשות את כל הצירופים למיניהם. פעם אפשר לצייר להם בלונים, עם שמות עצם וכינויים, ואז הם מצרפים שניים למילה אחת. אפשר לעשות המון המון דברים כיד הדמיון הפורה עליכם, כדי שיהיה להם מעניין, וכדי שהם ירגישו שהם משחקים. ותוך כדי זה, הם בעצם לומדים, הם לומדים לדייק, הם לומדים דברים על הלשון. אפשר לעשות משחק של איות. תגיד את האותיות של המילה, יודעת מה? שעמום. זה אומר, אם הוא טעה, אני מצלצלת לו, אני נותנת לו איזשהו סימן, ואז הוא מתקן. והם יכולים לשחק ביניהם, שני ילדים או יותר. אפשר לעשות תחרות של איות, וזה נהוג בבתי ספר. אני יודעת שבארצות הברית את הספלינג זה משהו מאוד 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 נפוץ, ויש תחרויות בית ספריות, ילדים מקבלים פרסים, והם הולכים על זה, וזה פשוט מוביל. הרעיון הוא לא לקבל את הפרס, זה לא מה שחשוב, חשוב הוא להביא לקדם את הדיוק בקריאה. אם הקריאה מדויקת ושוטפת, הילד מבין את הנקרא. הוא מצליח בלימודים. הנה סיפור, המשל על הצרצר והנמלה. במשך כל הקיץ עבדה הנמלה מבוקר עד ערב, זו דוגמה קטנה, ואספה מזון לקראת החורף הקרב. הצרצר העדיף להתבטל ולנגן להנאתו בכינורו מבוקר עד ערב. כשבאו ימות הגשמים, ביקש הצרצר מן הנמלה שתכניס אותו לביתה היבש והנעים ותיתן לו מעט אוכל. אבל הנמלה ענתה, בטלן, כל הקיץ שרת, עכשיו לך לרקוד. יופי. עכשיו תראו את המילה, איזה מילים נגדו. נגדו את המילה הקרב. העדיף, ימות, מה יש לנו עוד? בטלן, שרת ולך, נכון? הקרב, אם לא היו מנגדים, ואם לא, ילד לא, אין לו שטף קריאה, אז הקרב, אפשר לקרוא הקרב, לא? ואם מישהו יש לו עדיין שגיאות כתיב, אז הוא יכול לחשוב שזה הקרב, בעין. הוא קרא. אבל אין לזה שום קשר לטקסט. העדיף, יש לנו פה פועל, זה יכול, אם לא היה, לא הייתה מנוקדת, היינו מקבלים, חושבים שזה העדיף. עדיף זה כבר משהו אחר, העדיף זה פועל, עדיף זה שם. ימות הגשמים, ימות, זה ימים. זה לא ימות, יש מילה כזאת בעברית, אבל היא לא קשורה לטקסט. לך,
יכול להיות גם לך. עצומת הלב לדיוק היא חשובה. ומה שאנחנו עושים, אנחנו, בגלל שבעברית יש עמימות פונולוגית, בדיוק על מה שדיברתי עכשיו, צריך לדבר על זה עם ילדים. להביא לתשומת ליבם את מה שאמרנו קודם, שבעצם הקרב, זה, אם אנחנו נקרא במשך כל הקיץ עבדה נמלה בבוקר עד ערב, ואספה מזון לקראת החורף, הקרב. זה הגיוני, אני שואלת את הילד? לא הגיוני, זה הקרב. ופה אני צריכה באמת להסב את תשומת ליבו לניקוד, קרב. אין מה לעשות. בגלל זה אני אומרת שגם בכיתה ג' עדיין צריך לנקד. ברגע שאני שולט בניקוד, אין לי בעיה. זה עוזר. אבל אם אני מזמן הפסקתי לנקד, ושכחתי כבר מה אומרים הסימנים האלה הנוספים, אז אני צריך להסתבך על ידע לשוני. וידע לשוני אולי עדיין אין לי בשלב הזה. אז הבעיה. לך, למשל. לך ולך. זה אותן אותיות. אם זה לא מנוקד, אני לא יכול לדעת. אלא אם כן, אני חייב להסתמך על ההיגיון, על ההקשר במשפט. חקירת משפט, אז לך, לך זה, שם זה ציווי. ואנחנו צריכים גם, אם שגיתי, לנתח תשגיאות ולנתח את זה ביחד עם הילדים. אני לא ארשום לעצמי שהילד שגה, ואני אגיד לו שגית פה, אלא אני רוצה להראות לו איפה הוא שגה, שהוא יבין במה הוא שגה, ושהוא ידע מה הוא למד מזה. אם אנחנו מדברים על ידע לשוני שם, הצרצר התבטל, אז אני, זאת הזדמנות בשבילי לדבר עם הילד על הצורה הזאת. אני לא אומרת לו זה שיש פה בניין התפעל, זה לא מעניין, לא צריך לעניין אותו. אותו צריך לעניין שיש הרבה מילים שהן בנויות באותו משקל, באותה צורה, להתבטל, להתלבט, להתרחץ, להתלבש, להתרגש, להתפעל, להתפרק, להתחשב, לא משנה מה. ברגע שהוא אומר יותר ויותר מילים כאלה, אז הוא מבין שזה נמצא, יש צורה כזאת, כשהוא יבוא לקרוא, המילה היא מאוד ארוכה, ככה, כן? להתבטל, זו מילה מאוד ארוכה. אבל כשהוא יגיע למבנה כזה בטקסט אחר, אז הוא ידע להיט זה כאילו קבוצה אחת, חלק אחד של המילה, ואחר כך מגיע השורש. אני לא מדברת איתו על שורשים, אבל בלי לדבר איתו, הוא יודע בדיוק למה הכוונה. ובכל טקסט יש הזדמנות לחדד עוד ידע לשוני. אז יש שם המילה, יש פה את המילה, הנה כאן, שורה לפני הסוף, והנעים, ותיתן לו מעט אוכל. יש הבדל בין אוכל לאוכל. אני כן אדבר על זה עם ילד, כי אוכל זה משהו מוחשי, שם. לעומת זה, כשאני מדברת על פעולה, אז זה כתוב בדיוק אותו דבר, אוכל, אבל הפועל הוא אוכל. אז אני כבר אשתמש בהזדמנות הזו להרחיב לו את הידע. אז אני אצא מהמילה שנתקלתי בה בתוך הטקסט, אוכל, אוכל, אוכלת, קופץ, קופצת, אוהב, אוהבת וכולי וכולי.
אפשר לעשות את זה בכל מיני דרכים. אני אומרת את הזכר, אתה אומר את הנקבה. או להפך, אתה אומר את הנקבה, את הזכר ואני אומר את הנקבה. אני יכולה לקחת איזשהו טקסט אחר, שהוא כתוב כולו על ילד, ולספר אותו על ילדה, והפוך, אם הטקסט מדבר על איזה ילדה או איזה נקבה אחרת, לא משנה מה, במקום שאני, או על אמא, אז אני, טוב, אני אומר את הטקסט, אקרא את הטקסט ואני אפוך אותו לאבא, זה מאוד משעשע את הילדים, ונותן להם את המחשבה, ממקד להם את המחשבה על מבנים לשוניים. ככל שהילד מכיר יותר מבנים לשוניים, הקריאה שלו נעשית משמעותית יותר, יותר ויותר. וזה גם מקל עליו בפענוח. ומאוד חשוב, הקטע של כשהוא שוגה, אנחנו מסמנים לעצמנו, כשילד קורא איזשהו טקסט, אנחנו מחזיקות איזשהו דף נייר, ורושמות לעצמנו איפה הוא שגה. עכשיו, לא צריך לעצור אותו ולהגיד שגית, לאחר שהוא קרא כמה, כמה וכמה פעמים, אנחנו מדברים על מה שקרה בתוך כדי קריאה. ואנחנו, למשל, הוא נכנס, הייתה לו איזושהי מילה, שהוא קרא אותה בשגיאה. אז אנחנו אומרים לו את זה, אתה זוכר את המילה הזאת וזאת, אתה קראת, אתה שגית. בוא נראה איך צריך לקרוא. מהי המילה? איך צריך לקרוא אותה? עכשיו פה צריך לנקד את המילה הזאת. המילה הזאת צריכה להיות מנוקדת. עכשיו, זה אפשרי רק כשאנחנו עושים מפגש פנים אל פנים. אנחנו שואלים את הילד, מבררים עם הילד מהי הטעות, והכי חשוב זה איך נמנע מלחזור על הטעות. זה יופי שאנחנו טועים, ויופי שאנחנו מזהים את הטעות, ויופי שמטעויות לומדים, אבל מה שעוד יותר חשוב זה איך אנחנו, מה אנחנו למדנו מזה, איך אנחנו לא נטעה שוב. והנה דוגמה, הנה דוגמה. נגיד שהמילה, אוי, המילה ש... מה יהיה? שנייה, נגיע חזרה. יופי. נניח שהמילה שנקרא בצורה שגויה, סתם באיזשהו טקסט, היא השתלבות. הילד טעה במילה השתלבות, לא יודעת מה איך הוא קרה, ואז אנחנו מבררים איך צריך לקרוא אותה באמת, וכדי שלדעת איך צריך לקרוא אותה באמת, חייבים לנקד. אתם רואים פה יש, המילה המותרת היא לא מנוקדת, אבל כשאנחנו רוצים להראות איך באמת קוראים, אנחנו מנקדים, קוראים את זה המון פעמים, השתלבות, השתלבות. קוראים אותה נכון, ומדברים מה הייתה הטעות, אולי הוא קרא אותה השתלבות, אני לא יודעת איך הוא קרא, אנחנו קוראים נכון את כל הצלילים, מפרקים את המילה לחלקים שלה, ומנסים במקום, אני רואה פה מה הייתה הטעות, הטעות פה הייתה, במקום השתלבות, הילד קרא התלבשות, אז הוא פשוט טעה בשורש, והמילים הם אותן, סליחה, האותיות השורש פה הן ממש דומות, שוות, לכן מאוד מאוד חשוב לשים לב, לא לטעות, לדייק. מה צריך לעשות כדי לא לחזור על טעות זו פעם נוספת? קודם כל, בדיקת המשמעות בתוך ההקשר, זיהוי השורש, כן? להשתלב זה לשלב שין למד בית, ופה זה למד בית שין, זה שני שורשים שונים. הכרת התבנית, השתפר, השתדל, השתלב, השתזף, השתקר, זה השתלב, כן?
קודם דיברנו גם על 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 הבניין התפעל, ואנחנו לא מדברים איתו על בניינים ולא בכלל מזכירים את את המינוח הלשוני, אנחנו פשוט חוזרים ומחפשים עוד דוגמאות של מילים שבנויות אותו דבר. השתלב, השתדל, השתזה, והתעטש, התהדר, התגנדר, מה שילד יגיד זה טוב. וככל שהוא יגיד יותר מילים, אפשר לתת לו יותר נקודות. הוא אומר יותר נקודות, אז הוא קיבל איזה מדבקה, אני יודעת מה, משהו כזה, או אם אנחנו עושים את זה בזום, אז לנהל איזושהי טבלה ולהגיד, לראות מי מהילדים הצליח לקבל יותר נקודות. פשוט תוך כדי זום ממלאים את הטבלה, אם אפשר, מי שיכול, מי שבנוי לזה, עושה כוכבים, או שעושה, אפשר להשתמש בזום, אפשר להשתמש איך קוראים להם? בכל הסימנים האלה שמרמים אצבע ואומרים, כל הכבוד. אז אם הילד צבר חמישה כל הכבודים, אז הוא במקום ראשון, הוא מבסוט. והדברים כאלה מאוד מעודדים את הילדים. ריאקשנס, נכון, תודה. כל הריאקשנס האלה, כל התגובות האלה, אם הוא צבר יותר, אז הוא מרוצה מעצמו, ובפעם הבאה הוא יבוא, הפעם היה לי חמש, פעם הבאה היה לי שבע. זה כמו בדיאטה. ירדתי כקילו וחצי, פעם הבאה אני רוצה שני קילו. ככה זה עובד. ילדים אוהבים את זה. וככל שמרבים בזה, הרי זה משובח. ככה אני מאמינה. כן. אני... שאלות. תעשי סטופ שייר, למעלה, סטופ שייר. אני רוצה לפתוח את המיקרופונים. אוקיי. יא. כן. אפשר שאלתי אותך שאלה, איך גורמים לילד שלילי בכיתה א', בגוסטרול סרב... אני לא מבינה מה שאת אומרת, את מקוטעת מאוד. עכשיו את שומעת אותי? כן, יותר טוב. השאלה שלי היא ילד שלילים. תקרבי את המיקרופון או משהו, אני לא מבינה מה שאת אומרת. למה את לא מבינה? אני... את מקוטעת, את נשמעת מקוטעת. איך הילד יזכור את הצלילים? זה הנושא... יופי, זה הנושא של השבוע הבא. אוקיי. שבוע הבא, אני אביא דוגמאות. כן. הוא מתקשה בסגול, צריך עולם, על הניקוד. זה מה שאני מתכנת. 100%, שבוע הבא, כל הטיפים על זה. יופי, ויש לי עוד שאלה, מירי. אם ילד בכיתה א' אינו חזה את העברון נכון, האם זה משפיע את הטיבה שלו? אינו לא חזה את העברון, הוא לא חזה את העברון נכון. האם זה יכול להשפיע לכתיבה שלו? ואם כן, מה הפתרון לכך? יש אנשים שמתעסקים עם זה ומלמדים את הילדים... יש תרפיה כזו, שיש לזה טיפול, אפשר לטפל, להפנות את זה לבית ספר, בית הספר יפנה כבר, לאנשים המתאימים, הם ילמדו אותו מה לעשות, מה שצריך זה לחזק את לדעתי, את שרירי כף היד שלו, לתת לו לשחק הרבה בבצקים, בר בצק, פלסטלינה, כל החומרים האלה, סליים, כל החומרים האלה שיש היום שילדים מאוד מאוד אוהבים להתקשקש איתם, חול, וזה יחזק לו את השרירי כף היד. יש ילדים גם שהם גדלים והם מוחזים את העיפרון אחרת.
אני מכירה מורות כאלה, ולא קורה כלום, היא כותבת הכל בסדר. השאלה שלי, אם זה כל כך נורא, אם הוא לא אוחז נכון את העברון. זה לא נורא בכלל, אבל אם יש איזה רפיון בכף היד, צריך לחזק את השרירים, זה מה שאני יודעת. וצריך לפנות לאנשי מקצוע. לפנות, יש תרפיות לעניין הזה, כן. פשוט לפנות לבית ספר, בית ספר ידע להפנות. אוקיי, אוקיי. תודה. אוקיי. יש גם עוד כל מיני קשיים בדרך. למשל, ילד לא שומע טוב, אנחנו לא יודעים שהוא לא שומע טוב. אז חייבת להיות בדיקת שמיעה אצל ילדים. לי היה תלמיד, הוא היה תלמיד מבריק. רק כשהוא היה בכיתה ו', עלינו על זה שהילד לא שומע באוזן אחת. הוא היה תלמיד הכי טוב בכיתה שהוא למד אצלי באלף בית. וגם הלאה. הוא פשוט למד להטות את האוזן השומעת, הבריאה, לעבר מי שמדבר, ואז הוא שמע הכל. אבל בעצם הוא היה צריך... הוא היה צריך טיפול, הוא היה צריך מכשיר שמיעה, שהיה מקל עליו בהרבה. יש דברים, למשל לפעמים ילד לא רואה טוב, ולא עולים על זה בזמן. אז את הסגול, הסגול והקמץ נראים לו אותו דבר, כי בקונסטרוקציה זה מאוד, מאוד דומה, אבל יש שם קו, ופה יש נקודות. גם זה דבר שצריך לבדוק אותו. יש כל מיני דברים נוספים שאנחנו צריכים לבדוק, שלא קשורים בהכרח בקריאה, לשלול כל מיני אפשרויות אחרות, לפני שאנחנו מרימים ידיים. לפעמים זה נפתר בזוג משקפיים קטן, וזה הכל. אני מכירה ילדה שכשנתנו לה בגיל 5 משקפיים, היא אמרה, וואו, איזה כיף, עכשיו אני רואה יותר, עכשיו אני רואה את הכל. אז תראו לכם, ילדה כזו מגיעה לכיתה א', וצריכה להתמודד, היא נמצאת שהיא לא רואה כמו כולם. ואף אחד לא יודע מזה. אלה דברים שצריך לשים לב אליהם היטב. עוד מישהו? לא, מבינים הכל. איזה ילדים טובים, איזה כיתה יש לי. משהו.